שלום, קוראים לי אמין, אני עושה לייבים ביוטיוב, מי שלא מכיר אותי. בסרטון הזה הולך להראות לכם איך להשתמש בתוכנה סטרימלאפס שדרכה אני עושה לייבים, ועוד אפשר להקליט דרכה למי שבאמת רוצה להקליט משחקים ודברים כאלה, מי שמעניין אותו. אני אעבור על כל הדברים הבסיסיים בתוכנה הזאת, ואם יש לכם עוד שאלות, דברים כאלה, אתם מוזמנים לבוא לדיסקורד שלי, נתראה בהמשך הסרטון. אז קודם כל, דבר ראשון, אנחנו צריכים להריץ את התוכנה, אוקיי? אז איך מורידים את התוכנה הזאת? הולכים לאיזשהו בראוזר שאתם משתמשים בו, Edge, Chrome, Safari, מה שלא יהיה. נכנסים מפה, רושמים Streamlabs, אוקיי? Streamlabs OBS, או פשוט לרשום Streamlabs בתוך גוגל, OBS. ברגע שנכנסים לפה, נכנסים לאתר הראשון, אני גם אשים את הקישור הזה בדיסקריפשן. מגיעים לפה, לחלק הזה, לוחצים על Download Streamlabs. ברגע שזה יורד, התוכנה כבר מותקנת אצלי, אז אתם לא תראו את זה, אבל אתם לוחצים פה agree, I agree, next, next, ומתקינים את התוכנה. כרגע היא מותקנת, אז זה לא יעבוד. אוקיי, אז סיימתם להתקין את התוכנה. מה הדבר הראשון כדי לעשות? קודם כל, טיפ ממש התחלתי למי שלא יודע, מי שכבר משתמש ומי שלא משתמש בתוכנה הזאת, כדאי קודם כל להפעיל אותה, להפעיל את התוכנה בתור, להפעיל כאדמיניסטרטור, run administrator. מה שכן אפשר גם לעשות, לחסוך זמן, שלא כל פעם צריך ללחוץ על זה, פשוט ללכת למאפיינים, ללכת לקומפטיביליטי, תאימות בעברית אני חושב, ללחוץ על run this program as administrator, אוקיי? מפעילים את זה ברגע שאתם לוחצים על זה. אתם כבר רואים שמבקשים מכם הרשאות בתור מה שזה עושה בעצם, זה נותן למחשב, לווינדוס, הרשאות כדי להיכנס לתוכנה הזאת, הרשאות יותר גבוהות מה שיש לו באופן כללי. אז הנה, נכנסנו לתוכנה, זה דבר ראשון, זה מה שתורים למסך הראשון. טוב, הדבר הראשון שעשיתי, מחקתי את כל הדברים שנמצאים פה כדי שנתחיל מאפס, כדי שתבינו מה אני עושה. אז קודם כל, המסך הזה הראשון שאתם רואים. אם אתם רואים מסך שונה מהמסך שלי, מה שכן אפשר לעשות כדי להגיע למצב הזה, לוחצים על החלק הזה פה, Layout Editor, לוחצים על זה, ואפשר פשוט לשחק שזה יהיה כמו שלי. אפשר להוסיף דברים, מה שבא לכם, אפשר פה להוסיף גם דברים אחרים כמו שאתם רואים פה, שיהיה בצורה אחרת. אני פשוט נוח לי ככה. Editor Display, Audio Mixer, Scene Selector, Source Selector, אוקיי? זה מה שאני אוהב. טוב, אז קודם כל אנחנו רוצים לעבור על ארבע השלבים האלה, שכן זה יותר מעניין, ואני מניח שגם אתכם. המסך השחור הזה, זה בעצם מה שאנחנו הולכים להקליט, וזה מה שבעצם אנחנו רוצים לשדר, או לעשות כל מיני דברים כאלה, לראות במסך מה שאנחנו רוצים לראות לצד השני, אוקיי? עכשיו, קודם כל, זה המסך מה שאמרתי לכם, בעצם מציג לנו את הצד השני. פה יש לנו sources, מה שאפשר לעשות, בעצם מה שאנחנו רוצים להציג לצד השני. זה יכול להיות תמונה, זה יכול להיות דפדפן, יכול להיות סתם תמונה שזזה כל מיני GIF או דברים כאלה. Display Capture, אפשר להציג פשוט מסך. מה שאפשר לעשות פה, הולכים למסך הזה, כולם בעיקרון עובדים על אותו בסיס, פשוט שואלים אתכם איך אתם רוצים לקרוא לסורס הזה. אני אקרא לו פה נניח screen. אוקיי, סקרין, פשוט תציג לי. זה המסך שלי, תציג לי את המסך. כמו שרואים, אתם רואים פה את המסך שלי, אתם רואים פה. אוקיי? זה המסך שלי. אוקיי, ממשיכים מפה. מה שעוד אפשר לעשות, אני פשוט אוריד, אני מחק אותו בינתיים, שזה לא יפריע לנו. ממשיכים. אז יש לנו פה גם Game Capture, שאפשר להקליט ישירות משחק. יש פה שני דברים, שימו לב, Display Capture, שמקליט לכם את המסך כולו, ויש לכם Game Capture, זה אומר שהוא מקליט לכם את המשחק. באופן אוטומטי יכול להקליט לכם את המשחק. איך זה עובד? נקרא לזה Game Capture, נשאיר את השם איכשהו. הולכים לפה, ופה הוא אומר לך, אתה יכול להגיד לו, טוב, תעשה לי אוטומט. פשוט, ברגע שאתה רואה משחק, תקליט את המשחק הזה. או אתה אומר לו דבר כזה, לפי מה שעכשיו מוצג לי פה, כל מיני אופציות כאלה. אתה תקליט לפי משהו ספציפי, איזה חלום פתוח ספציפי, או לפי איזה כל מיני פרמטרים כאלה שאפשר לשים פה, וזה יציג לכם, אוקיי? פה דברים שזה פחות מעניין, פחות אני נוגע בהם, זה פחות מעניין. משאיר את זה באופן דפולטי ועל מה שזה מוגדר כבר, וזהו. אז פשוט אני אעבור קודם כל על כל הדברים האלה שיהיה לכם יותר ברור, תקבלו גם הבנה, על הדברים הרלוונטיים כמובן. אז פה אמרתי שזה Game Capture שמקליט את המשחק. פה אודיו אפשר להקליט באמת איזה קול או משהו כזה, אם אתם רוצים להקליט כמו שהוא רשום פה, מייקרופון או USB מייקרופון, או כל מיני דברים כאלה ש-USB מוכרים דרך USB. פחות מעניין, זה פחות, כל אלה פחות מעניינים, אני לא נוגע בהם. יש לנו, אפשר לשים פה תמונה, ניקח דוגמה, שנקרא לזה תמונה, נשאר לזה מדיה, לא יודע, נשאר לזה מדיה, איך שזה. אפשר לשים בראוז דרך המחשב, אוקיי? אפשר לשים פה בראוז, ואז הולכים לאיפשהו מקום נניח, ניקח לפה איזה וידאו משלי,
נניח שזה, אני אקח לאיזה משהו פה. אוקיי, סרטון שעשיתי עוד לפני, לא משנה, אקח את זה כדוגמה. אפשר לשים אותו פה ברקע, אפשר להקטין אותו, אפשר להזיז אותו, מה שאתם רוצים. סרטון יחסית ארוך, אז זה לא ייגמר בשנייה. מה שכן, גם אפשר לעשות פה משהו בנוסף לזה, אפשר גם לשים פה, בנוסף לזה, גם לשים פה שהוא לא יסתיים, פשוט בלופ, שהוא כל הזמן בלולה כזאת, שהוא כל הזמן חוזר לעצמו, אוקיי? שהוא לא יסתיים, פשוט איך שזה מסתיים, חוזר עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. כמו שאמרתי, אפשר להזיז את זה איך שבא לכם, אפשר לשים את זה פה, אפשר לעשות המון דברים, אוקיי? שזה לא יסתיים. כרגע אני לא אשים את זה, זה לא באמת שימושי לי. אז אני מוריד את זה, אפשר פה לשחק, אפשר להגיד קלוז, שזה כבר לא פעיל, אפשר להגיד לו שתעשה את זה ממש מהר, שאני מדבר ממש מהר, אפשר להגיד לו פה לוקל פייל, אפשר להגיד לו לוקל פייל, פחות מעניין, וזהו, אני פשוט כרגע אמחק את זה, כי אני לא משתמש בזה. בוא נמשיך, איזה עוד דברים רלוונטיים יש לנו פה? וידאו קפצ'ר, אוקיי, וידאו קפצ'ר זה אומר שיש לנו באמת איזה, נגיד, זה יכול להיות כמו, כמו שרואים פה כבר, מצלמה, לוג'יטיק וויבקאם, אפשר לשים אלגטו, מי שמכיר, אבר מדיה, בלק מג'יק, כל המצלמות האלה שמחוברות דרך קפצ'ר קארד. נרשום פה גם קפצ'ר קארד, כמו שאני עכשיו עושה. זהו, זה אודיו, באמת אודיו דסקטופ, פחות אני מכיר את זה, פחות נגעתי בזה, לא ראיתי שיש שימוש בזה. וזהו, חשוב רק להעביר לכם עוד משהו אחד קטן, שימו לב פה חברים, אומר לי תתחבר, sign in, אוקיי, לוגין, זה אומר שכרגע אני לא מחובר, פשוט לא מחובר פה. ברגע שאתם מתחברים ושמים את היוזר שלכם ביוטיוב, בטוויץ', בפייסבוק, איפה שלא תעשו, תקליטו שם, אז יפתח לכם עוד אופציה פה לראות עוד כמה דברים, ניגע בהם בהמשך, כרגע זה רלוונטי. אוקיי, אחרי שעברנו לשלב הזה של הסורסים, אני אסביר לכם מה זה אומר הדבר הזה פה באמצע, אוקיי? אז אני, איך אנחנו שמים פה סתם בשביל הבדיקה, נשים פה image, נשים פה browser, אתם יודעים, נשים פה browser, נקרא לזה, נקרא לו streamlabs, אוקיי? קרא לנו streamlabs, שמים את זה באמצע. מה שאני יכול לעשות פה, יצר עוד קובץ, תיקייה, עוד תיקייה, אני אקרא לה פה record, פשוט אני אקרא record, אוקיי? record. אחרי שקראת record, אני פשוט יכול פה להגיד, אוקיי, הקובץ הזה, אני רוצה שתקליט לי את המשחק, אוקיי? תקליט לי את המשחק דרך קפצ'ר, גיים קפצ'ר. אוקיי, אני אקרא לו גיים קפצ'ר, לא שנה את זה, נשאר את זה ככה. אז כרגע אתם, נגיד סתם דוגמה, באיזשהו שלב אתם רוצים להקליט ורוצים לעבור למקום אחר, או רוצים עכשיו לראות איזה דפדיפן אחר להציג, אז אתם יכולים פה לעבור מאחד לאחד ולראות שזה, איך שזה עובד, אוקיי? עכשיו, החלק השלישי שזה המיקסר שלנו, כרגע, כמו שאתם רואים פה, אין משהו, אז בגלל שאין לנו באמת משהו של קול, אז ברגע שיש לנו, אז כן זה מופיע. מה זה אומר? זה אומר שאם אנחנו לוחצים על הבראוזר שלנו, שזה הדפדפן, אנחנו יכולים להגיד לו פה Control Audio via OBS, שזה בעצם תשלוט על הכל דרך התוכנה OBS ולא דרך הדפדפן עצמו, אוקיי? וגם פה אפשר לשחק באמת עם הרזולוציה, איזה רזולוציה אנחנו משתמשים, אם זה Full HD, 2K, מה שבא לכם, וזה באמת מה שהכי מעניין. ושימו לב פה, אפשר באמת לשחק עם הכל, אפשר להנמיך, אפשר להגביה, אם אתם רוצים שזה יישמע יותר חזק, יותר חלש, מן הסתם, דברים כאלה. אוקיי, עוד דברים מעניינים לגבי התוכנה, שזה עובד כמעט על רוב החלקים בתוכנה הזאת, אפשר לבוא לפה, ללחוץ על זה, אפשר ללחוץ לחצן ימני, אוקיי? כמו שאתם רואים, אפשר להעתיק את זה, להעביר את זה למקום אחר, פשוט להעתיק וללכת לפה, להדביק פה, אוקיי? ודיביק, ואז אנחנו גם רואים את זה פה, כמו שאתם רואים. שימו לב, חשוב גם להדגיש חברים, שימו לב, מה שמופיע למעלה הוא דורס את מה שנמצא למטה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם עכשיו אני מזיז את זה למטה, אני כבר לא רואה את זה. למה? כי הגיים קפצ'ר הוא דורס לי את מה שנראה מעלה. לפני, אם אנחנו מקטים את זה טיפה, אנחנו רואים את הצד של סטרימלאפס. חשוב גם לדעת את זה, להבין שזה באמת חשוב הסדר של הדברים שנמצאים פה. עוד דברים מעניינים שנמצאים לנו פה, אוקיי. Select all, אפשר לבחור כל מה שנמצא בדף הזה. פחות מעניין, אבל אפשר לעשות את זה. אפשר לעשות טרנספורם, אפשר להגיד להם fit to screen, פשוט שים את זה, תתאים את זה למסך, או פשוט stretch to screen, למתוח את זה כמה שאפשר, פשוט לא משנה כמה אתה גדול, גם את האיכות תהיה גרועה, פשוט תמתח את זה, לא אכפת לי, פשוט תמתח את זה, או פשוט להגיד לו שים לי את זה באמצע, אני לא רוצה שזה באותו גודל, פשוט שים לי את זה באמצע. יש לנו פה כל מיני אופציות אחרות גם כן, פליפ, אפשר להזיז את זה, שים את זה הפוך, מה שבא לכם, קצת לא קשור פה, זה לא רלוונטי, אבל אפשר לעשות את זה. מה עוד אפשר לעשות פה? גרופים, פחות מעניין, אפשר לשים לו פה הייד. אוקיי, איך מה זה הייד אומר? קודם כל פשוט תעלים את זה, אוקיי, תחביא את זה. אפשר לראות פה שזה הייד, בעצם אפשר גם לראות פה את העין הזאת, אפשר ללחוץ עליה וזה מופיע עוד פעם,
זה אותו דבר. לפעמים אתם אומרים שיש דברים שאתם לא משתמשים באותם, באותו רגע אם משתמשים בהם, ואתם אחרי זה רוצים להשתמש, פשוט אפשר לשחק פה, להוריד, להסתיר מה שבא לכם. אפשר למחוק, אפשר לשנות את השם של זה, נקרא לזה משהו אחר, לא בא לקרוא לזה בראוזר, תקרא לזה משהו אחר, אפשר לשחק גם עם זה. מה עוד, זה דברים מעניינים פה. פרפורמנס מוד זה פשוט, אוקיי, פרפורמנס מוד באמת זה משהו של ביצועים, מוד של ביצועים, מה זה אומר? פשוט מה שקורה כרגע הוא מעלים את כל הדברים האלה, אבל פשוט אם אתם משדרים או מקליטים, זה עושה את העבודה. מה שנותן לנו פה בעצם בוסט ל-CPU או ל-GPU, שיוכל להקליט לנו באמת בצורה יותר חלקה, אם יש לנו מחשב חלש כמובן, זה יכול לעזור, אוקיי? איזה עוד דברים יש לנו מעניינים פה? מאפיינים כבר אנחנו ראינו, אפשר לחוץ פעמיים, אפשר להיכנס מפה. וזהו, זה פה, וזה דברים שיש לנו, אפשר לקרוא את Output Projector, זה מוציא את זה בחלון כזה בצד, אפשר לראות את זה, ממש בחלון, כמו שרואים פה. אפשר להשתמש בכל מיני דברים, כרגע זה לא רלוונטי עבורנו. וזהו. אוקיי, אחרי שהסברנו כל הדברים הבסיסיים בתוכנה בחלק הראשון במסך הראשי, אנחנו נעבור לחלקים אחרים. יש דברים שפה גם כן מעניינים, אני גם אגע בהם בצורה מאוד מהירה, שלא אבזבז את הזמן. סטודיו מוד, מה זה אומר סטודיו מוד? נניח שאתם עכשיו נמצאים בלייב, אתם מקליטים, ואתם לא רוצים לצאת מהמסך שאתם נמצאים בו. פשוט אפשר ללכת לפה, וזה מראה מה שמוצג לכם פה, באמת מה שהצופה, מה שאתם מקליטים בריל טיים, בזמן אמת, אוקיי? ופה מה שאתם יכולים לעשות, אני אומר לעצמי, אוקיי, שנייה, אני לא רוצה שזה יראה ככה, קודם כל אני אוריד את זה, אני מחק את זה, אני מתח את זה, אף אחד לא רואה את זה, אוקיי? רק אתם רואים את זה. זה יכול להיות טוב, אם מישהו באמת משתמש בזה, הוא צריך משהו כזה, זה יכול לעזור לו. נסגור את זה, נחזיר, אני עברנו לשם, צריך לשים לב שאנחנו חוזרים אותו רגע. איזה עוד דברים יש לנו פה? בואו נראה, אוקיי, זה הדברים הרלוונטיים בתוכנה, זה דברים בסיסיים באמת. יש נעבור עכשיו לחלק של ההגדרות, שזה באמת החלק הכי מעניין בתוכנה הזאת. אז קודם כל, מה יש לנו פה? בוא נסתכל. אוקיי, דברים פחות מעניינים פה, ואנחנו נעבור לדברים באמת שאותי זה מעניין. יש דברים שפחות מעניינים אתכם, אבל שתדעו אותם. מה זה אומר? יש לנו פה. אוקיי, זה פחות מעניין. פשוט אומר לך, תתחיל להקליט. אם אתם עכשיו משדרים יוטיוב או טוויץ', לא יודע, איפה שלא יהיה, אתם יכולים להקליט באופן אוטומטי ברגע שאתם מתחילים ללחוץ לשדר. מה זה אומר לשדר? ללחוץ על גו לייב אחרי שאתם מקליטים את התוכנה וכל הדברים האלה, אנחנו גם נגיע לזה בהמשך, אוקיי? מה זה אומר keeps recording when stream stops? נגיד יש לכם ניתוק באינטרנט ואתם עדיין רוצים להקליט מה שהיה אחרי זה, נגיד סתם דוגמה, עשיתם איזה, נתק לכם אינטרנט ואתם כזה בהייפ וכולכם צועקים, אפשר גם להקליט את החלק הזה. אוקיי, ריפלי באפר, אנחנו גם נגיע לזה, זה משהו להקליט לזמן מסוים שאתם מגדירים מראש אחור, אוקיי? שימו לב למה שאמרתי, זמן מסוים בריל טיים אחור, דקה אחור, חצי דקה. נניח למה זה משמש, אתם עכשיו משחקים בזה משחק ואתם רוצים להעלות את זה לטיק טוק, לאינסטגרם, ליוטיוב, מה שבא לכם זה קטע שיהיה לכם ממש טוב, ולא רוצים סתם להעמיס על המחשב כל הזמן, אוקיי? אתם יכולים להפעיל את זה, ואז ברגע מסוים פשוט להקליט את זה באמת בלחיצה, ואז להקליט את זה, אוקיי? Keep replay buffers active when stream stops. אותו עיקרון כמו שאמרתי פה, באותו עיקרון להמשיך של הקליט גם שהאינטרנט, שגם שהלייב מתנתק, פחות מעניין. טוב, הדברים האלה באמת שזה פחות מעניין, לא נגעתי, פחות מעניינים אותי. נלך לסטרים, אוקיי? לסטרים באמת זה החלק שבאמת אתם מגדירים את החלק של יוטיוב שלכם, טוויץ', מה שבא לכם, אתם שמים פה יוטיוב, לוקחים את זה מאתר שלכם, איפה שאתם עושים את זה. אם זה מעניין אתכם, אני אעשה גם עוד סרטון בהמשך על הדברים האלה. איך באמת מגדירים את הדברים האלה. Output, אוקיי, Output זה חלק מעניין. אז בעיקרון נכנסים למסך הזה, קודם כל מה שאתם רואים זה דבר כזה, Sample, אוקיי? קודם כל מה שאתם רוצים לעשות, ללחוץ פה לשים Advanced. אוקיי, נתחיל מכאן. זה הדבר הראשון, מה אתם רוצים להקליט, איזה דברים רוצים להקליט מצד של האודיו, של השמע, אוקיי? אני אנחנו משאירים את זה באופן דפולטיבי אחד, זה Basic, אני לא נוגע בזה, פחות מעניין אותי כרגע. ופה מה זה Encoder, זה אומר על איזה רכיב אתם רוצים לעשות את ה-Encoding של התמונה ודברים האלה. אפשר לעשות דרך ה-CPU, אפשר לעשות דרך ה-GPU, ואפשר לעשות דרך ה-Integrated GPU של ה-CPU. מה זה אומר? יש ל-CPU גם לפעמים, מה זה לפעמים? זה של אינטל נניח, יש להם Integrated CPU, כמעט כל המעבדים של אינטל יש להם Integrated CPU, שזה כמו כרטיס מסך מובנה, אוקיי?
אז מה שאנחנו יכולים, אני יכול מפעיל את זה פה, אפשר לשים מה שבא לכם, אפשר לשים פה, אם יש לכם כרטיס מסך כמובן של ניבדיה, אתם תראו את הדברים מהם, אין לכם, אז אני פחות מכיר מה יהיה לכם פה. אז קודם כל זה המעבד, אתם רוצים לעשות את החלק של האנקודינג דרך המעבד, וזה לעשות את האנקודינג דרך ה-GPU, אוקיי? יש חלוקה מה יותר טוב, מה פחות טוב, זה פעם היה, זה הישן, זה אלגוריתמיקה יותר ישנה, וזה באמת יותר חדש. אני חושב שניהם טובים, אני מאמין שזה יותר טוב כי יותר חדש ועובד בצורה יותר חלקה. אפשר לבדוק את זה. אני חושב שזה מן הסתם יותר טוב, אבל אפשר לנסות לבדוק את זה, באמת משנה. אוקיי, אז Enforce Streaming Service Encoder Settings, מה זה אומר? אומר לך דבר כזה, אני אתן לך מה שאני רואה לנכון, לפי ההגדרות הכי טובות, לפי המחשב שלך, לתת לך, נגיד סתם דוגמה, יש לכם CPU חלש, אני אתן באופן אוטומטי שזה יעבוד לפי ה-GPU והדברים האלה, אוקיי? Rescale Output, אנחנו גם נגיע לזה, סתם נניח, אני אגיד לכם בצורה מאוד כללית, מה זה Rescale Output? אתם עכשיו משדרים ב-4K, אוקיי? ואתם לא רוצים להקליט ב-4K, למה? כי זה לא מעניין אתכם, רוצים להקליט ב-Full HD נניח. אפשר לשים פה Rescale, ואז להגדיר את זה נגיד ל-720, Full HD, מה שיש לכם פה, אוקיי? אז ככה, מה זה אומר? כל ה-Rate Control, את ראשי תיבות של זה, זה פחות מעניין אותי, פחות אני רלוונטי ופחות האמת אני זוכר את זה, אבל שתדעו, בדרך כלל אנחנו משתמשים ב-CBR, ב-CBR זה משהו יציב, לא זוכר את ראשי תיבות של זה, משתמשים לפי המהירות של האינטרנט שלכם, אוקיי? אתן לכם דוגמה, זה יכול מאוד להשתנות מבן אדם לבן אדם, כל אחד באינטרנט שלו, איזה מהירות העלה יש לו, כמובן זה תלוי במהירות העלה, ולא מהירות הורדה, שימו לב, אוקיי? אפשר גם לבדוק את זה ב-Speed Test, כן, סליחה. ופה אנחנו מגדירים לפי באמת מה שטוב לנו. עכשיו נניח לי יש 5 מגה אפלוד. אני אשים פה 4500 זה על גבול. למה? כי אנחנו רוצים לקחת דווח מסוים של ביטחון. שיהיה לכם לאגים, לא יהיה לכם דרופים בזמן הלייב. זה חשוב לשים לב. כי פריים אינטרוול זה המהירות של התגובה. עכשיו זה, מה שזה אומר פה, זה תלוי גם פלטפורמה. זה להגיד לכם, תאמת, זה תלוי פלטפורמה. נניח אם אתם מסתכלים בטוויץ', שיגיד לכם סימו אחד. אתם עובדים ביוטיוב, יגיד לכם שתיים. כל אחד, יש כמה פלטפורמות עובדים בצורות אחרות. אוקיי? עכשיו. אוקיי, אנחנו נלך לפה. Performance Mode, איזה, אתם רוצים, סתם דוגמה, מה שאומר לכם פה זה ככה. יש לנו, אתם יכולים לשים Max Quality, אבל יהיה לכם, יש יכול להיות קצת דיליי, או שאתם רוצים Low Latency, Performance, מה זה אומר? זמן תגובה מהיר, אבל איכות, כאילו, סבבה, עוד פעם, באמת שזה כזה מושפע, אבל אפשר לבדוק את זה, גם זה תלוי, עוד פעם, איזה רכיבים יש לכם, איזה חומרה יש לכם, זה תלוי מבן אדם לבן אדם, זה יכול להשתנות. אפשר גם לבדוק את זה בפועל. לפרופיל אנחנו לא נוגעים בזה, משלים את זה I, GPU אנחנו עושים 0, ב-Max B-Frames, משלים 2, לא נוגעים בזה. זה לא רלוונטי באמת. ריקורדינג, הולכים ריקורדינג, יש לנו פה, מה יש לנו בריקורדינג? באמת מה שאנחנו רוצים להקליט. עכשיו, זה תקף לשני דברים. לריקורדינג הרגיל, איך קראנו לזה? של ריפליי באפר, אוקיי? ריפליי באפר. מה שאנחנו רוצים להקליט אחורה, דקה אחורה, שתיים, מה שאנחנו רוצים לעשות. עכשיו אומר אחד דבר כזה, איפה אתה רוצה להקליט, אוקיי? אם אתה רוצה להקליט את זה בלי רווחים, איזה פורמט, איזה סיומת, MP4, FLV, MOV, אומר לך מה שאתה רוצה להקליט, ואומר אחד דבר כזה, על איזה אנקודר אתה רוצה להשתמש. אז גם עוד טיפ, אם אתם משתמשים בזה, שימו לב, חשוב, שלא מומלץ יותר נכון, שלשים, אם אתם משתמשים פה ב-GPU, אז פה להשתמש ב-CPU, או להפך, לבדוק מה שהכי מתאים לכם, מה שאתם יותר חשוב לכם, איזה מעבד יותר חזק לכם, או איזה GPU חזק לכם, אוקיי? אישית אני מצאתי שה-CQP זה הכי טוב, זה אומר איזה צורת להקליט, אני משתמש בזה, ואני אוהב להשתמש בזה 21, אפשר להשתמש פה, יש פה כמה דברים, אפשר להקליט את זה כמו שמקליטים דרך הסטרימינג, פשוט אני מעדיף שזה יהיה לידך ה-CQP, ולשים פה באמת איזה, לפי תלוי איזה מעבד או GPU יש לכם, לשים את המהירות שלכם. כמה שזה יותר נמוך, זה יותר מקשה או יותר מעמיס, אוקיי, חשוב להבין. וזה גם תקף אותו דבר, אינטרוול, אמרתי. Equality, אנחנו משאירים את זה, גם אותו דבר תקף לאותו דבר אם אנחנו שמים את זה על מהירות או על איכות, גם חשוב להבין את זה. פה אנחנו משאירים את זה אותו דבר, אוקיי? אז כמו שאמרתי פה, החלק של האודיו ביט רייט, זה חשוב להבין שאנחנו משתמשים 160, אין צורך לשים את זה על יותר, ואפשר לשים את זה על יותר, באמת אם יש לכם איכות שמע יותר גבוהה, וכמובן אני די בטוח שזה משפיע גם על הביט רייט, שחשוב גם לשים לב, יכול להיות שיש לכם פה יותר גבוה, האיכות של השמע תהיה יותר טובה, וגם המהירות של האינטרנט צריך יותר חזק, בסדר?
אוקיי, ריפלי באפר, אז יש לנו פה ריפלי באפר. כמו שאמרתי לכם, אנחנו רוצים להקליט דקה, חצי דקה אחורה. אוקיי, אני שם את זה פה 60 שניות, זה עובד לפי שניות. אפשר לשים 60, אפשר לשים 120, מה שבא לכם שעה. שימו לב, זה ייקח משאבים גם למחשב, גם כנל, גם לגבי הריקורדינג, זה אותו דבר. אם שמים לכם שנייה, איך זה עובד, אני אחזור לפה עוד שנייה. איך זה עובד הרי? יש לכם פה Start Ripley Buffer. כרגע מה שקורה, שאני לוחץ על זה, באותו רגע שהפעלתי את זה, מתחיל להקליט, אוקיי? מתחיל להקליט דקה אחורה. ואז הוא בלופ כל הזמן. ברגע שאני לוחץ על תקליט עכשיו, Save Ripley, הוא מקליט אותו דקה אחורה, אוקיי? אם אנחנו עברנו את הדקה, אז הוא שוחר, הוא מאפס את ההתחלה. כמו סטאק כזה, כמו איזה, מחסנית כזאת, שכל הזמן מתמלאת ומתאפס מההתחלה, אוקיי? סוגרים את זה. אוקיי, זה עוד דברים איפה היינו עכשיו, אוקיי, נחזור לפה. עוד משהו שגם חשוב להבין, בסופטוור זה יש דברים קצת טיפה שונים, שימו לב, טיפה שונים. מה שחשוב פה לשים לב, זה אותו דבר, בעיקרון, אותם דברים יש לנו פה, נגעתי בכל הדברים, אני לא אגע בהם עוד פעם. לגבי ה-CPU. CPU אומר לך דבר כזה. CPU usage preset higher than CPU. ככל שיש לכם יותר, כשאתם שמים את הרמה יותר, הוא מעמיס פחות על ה-CPU ומעמיס יותר על ה-GPU של הכרטיס מסך, אוקיי? אז חשוב למצוא גם את האיזון פה לפי הנתונים של המחשב שלכם. אם תורים שיש לכם, נגיד, סתם דוגמא, צוואר בקבוק, שהמחשב שלכם יותר מתאמץ עם ה-CPU, עשימו את זה על GPU, או להפך. בסדר? מה עוד דברים חשובים פה לדעת? אני מאמין זהו פה בחלק הזה. אוקיי, עכשיו נעבור לחלק של הוטקיז. הוטקיז זה משהו שמאוד מעניין ומאוד חובה להשתמש בו. אני מאוד ממליץ להשתמש בו. הוטקיז זה אומר להשתמש בכפתורים כדי להקליט או לעשות כל מיני פעולות כאלה ואחרות. לפי כפתורים במקלדת או בעכבר, או לא משנה איפה שלא יהיה. אוקיי? לדוגמה, קחו דוגמה. Save Replay, מה שאומר זה דבר כזה. אני יכול להגיד לו, בוא ניקח דוגמה נניח. בוא נסתכל, ניקח לנו דוגמה פה. טוב, לא, אני אקח מפה, נגיד מניו, מה שיש לי פה. אני רוצה להגיד לו, לפי אם אני לוחץ על כפתור אחד בנאם, שזה העכבר שלי, סליחה, במספרים אצלי, לוחץ לו על נאם, אני אומר, תעשה דבר כזה. מה שאני עושה דבר כזה, אם אני הולך לי פה, לוחץ אחד, שאני הולך פה בעצם, אוקיי? שימו לב, שבעצם מעלים לי ומראה לי את זה, אם אני לוחץ על אחד, אוקיי? עכשיו, זה, למה זה טוב, למה זה יכול לשמש? זה יכול לשמש ל-Start Ripley Buffer, איך עושים את זה? אותו עיקרון, הולכים להתקיז, שימו לב, גם חשוב, מה שעשה עכשיו, עשית טעות פה, שימו לב, יש פה שתיים, זה הקבצים שאחורים, אם זה הניו זה פה, ואם זה הריקוד זה פה. מה שאני אעשה פה, הוא לא ישפיע על זה, ולהפך, אם אני אעשה פה, הוא לא ישפיע על הניו. אז גם חשוב לשים לב. אוקיי, אז אני מחק את זה. אני יכול להגיד לו, אוקיי, אז ככה. אני יכול להגיד לו, נגיד, סתם דוגמה, משהו כללי מאוד כזה, Save Replay. אוקיי, כמו שעשה עכשיו רשום לי פה, פשוט אני אומר לו דבר כזה. ברגע שלוחץ על Alt פלוס, קטרל פלוס, Shift פלוס 1, הוא מקליט לי את החלק הזה של ה-Replay Buffer. אוקיי? פשוט מקליט לי. ותקף גם לגבי כל הדברים האחרים פה, אפשר להסתכל, אפשר לעשות פה פושטוטוק, אפשר לעשות פה המון דברים, אפשר באמת להשתגע פה, רק שתבינו את הקונספט, העיקרון של הדברים פה, איך שהם עובדים. עוד משהו חשוב, חברים, שכחתי, מאוד חשוב כדי שתדעו, שכחתי לעבור עליו, זה החלק של האודיו, אוקיי, פה. האודיו בעצם, מה שיש לנו פה זה שני דברים פחות רלוונטיים, אני לא נוגע בהם, פשוט אפשר לשים את זה 48, לראות אם האיכות של הקול יותר טובה, אפשר לבדוק את זה. אם יש לכם באמת איזה חומרה מסוימת שתומכת בזה, אז למה לא? ודבר שני פה, כדי לשים לב, אתם רוצים עכשיו להקליט, סתם נניח דוגמה, אתם רוצים להקליט את הקול של המחשב, אוקיי? ורוצים להקליט גם את הקול של המייק שלכם. מה שאתם צריכים לעשות זה שני דברים. אחד פה, לשים באופן דיפולטיבי את באמת את מה שאתם שומעים שזה הדיפולט, אוקיי? אנחנו רוצים לשים פה דיפולט. שימו לב, יש לנו פה מייק אקסלרי דיווייס 1, אוקיי? אנחנו פה נשים את המייק שלי שזה, נניח שזה, כרגע זה אצלי ככה מוגדר, נשים את זה פה. כמו שאתם רואים פה, מתחיל לצאת כל מיני קול כי אני מדבר דרך המייק. אני שומעים כל מיני תזוזות כי אני מדבר כרגע. אני אשנה את זה, זה פחות רלוונטי, רק שתדעו שזה קיים. וזה צריך להיות ככה, אחרת אתם לא תשמעו שום קול במשחק שלכם פה, אם תקליטו או תשדרו, חשוב להבין גם את זה, אוקיי? ממשיכים, אוקיי, נחזור לפה שהיינו לפני זה. אז בעיקרון אנחנו פה עכשיו, איזה חלקים מעניינים? פה זה הריקורדינג, פחות מעניין, לא נוגעים בזה, זה תאריך, אפשר לשנות את זה day, month, year, hour, כאילו כל מיני שטויות כאלה, זה פחות מעניין, לא נוגעים בזה. תדרוס את הקובץ הקיים, לא יודע למה שתמש בשביל זה, כאילו. זה גם לא מעניין.
פה פשוט stream delay, מה שזה אומר זה דבר כזה, אם אתם רוצים עכשיו לשדר בדיליי של 20 שניות, אפשר פשוט להפעיל את זה ויש לכם דיליי בלייב של 20 שניות, בסדר? לא יודע למה זה משמש, אבל שתדעו שזה קיים, אוקיי? בואו נראה. זה גם פחות רלוונטי, גם קשור לדיליי, גם כן. פה מה שזה אומר, אוטומטיק ריקונקט, מה שזה אומר זה דבר כזה, במקרה ויש לכם התנתקות מהלייב, בעלת אינטרנט ודברים כאלה, תנסה 20 פעם, כל פעם 10 שניות. ננסה פעם שנייה ראשונה, 10 שניות. פעם שנייה, 10 שניות, ככה 20 פעם, בסדר? פה זה bind to IP, פשוט לחבר, לקשר ל-IP מסוים. לא נגעתי בזה אף פעם, אני לא חושב שיש צורך לזה. אם יש לכם איזה משהו ספציפי או זה, אז אפשר להשתמש. אין לי סיבה לזה. Dynamically change bitrate when dropping frames while streaming. מה שזה אומר, נניח יש לכם אינטרנט חלש, ואתם יודעים, יש לכם לפעמים דרופים, האינטרנט שלכם לא יציב, אפשר להשתמש בזה, שימו לב שהוא משחק פה עם הביטרייט. אם שמתם 4,000 כמו שאני שמתי, מגיע ל-3,000, 2,000, חופשי. זה יכול להשפיע גם על האיכות, נסתם, כן? אבל לא יהיה לכם איכות גרועה, אבל לא יהיה לכם פריזים, שזה גם חשוב לדעת, אוקיי? Latency mode, זה אומר שכאילו זמן תגובה מהיר, לא יודע כמה זה באמת תקף או באמת עוזר, רק שתדעו שזה קיים. טוב, אז החלק הזה בעצם פה, משהו מראה שני דברים, באמת חשובים שתדעו גם כן. אחד, לשמור את האוברלי שלנו, ודבר שני, להכניס את האוברלי ששמענו. נניח שאתם עכשיו רוצים להתקין Windows חדש, אתם רוצים לעשות דברים אחרים, יש לכם עוד במחשב, לא יודע, עוברים מחשב אחר, מה שלא יהיה, אפשר לשים פה export, תשמעו את כל האוברלי, כל מה שמוגדר לכם מבחינת עיצוב, מבחינת הדברים, כל הדברים האלה, הוא שומר לכם, שימו לב שגם הפאפים, כל הדברים, שומר את הכל, אוקיי? דרך האקספורט, ואתם יכולים להשתמש אחרי שעברתם מחשב חדש, אימפורט, אוקיי? עכשיו, עוד משהו פה, זה פחות מעניין, זה widget file, זה פשוט כל הדברים של ההגדרות האחרות, גם חלק מהאוברלי, גם אנחנו נעבור לזה בהמשך. Do not pack my media files in the cloud, מה שזה אומר פשוט, אל תשמור לי, אל תעשה לי גיבוי בענן. פשוט אפשר להשתמש בזה, למה לפעמים אנשים עושים את זה, חשוב גם לשים לב, לפעמים הוא עושה לכם את הבקאפ, את הגיבוי הזה בזמן שאתם בלייב, בזמן שזה, וזה גם צורך אינטרנט, חשוב לשים לב, זה יכול לעשות לכם איטיות מסוימת. אם אתם עושים את זה, צריך לחבות את התוכנה, ואז להפעיל אותו מחדש, אוקיי? ממשיכים. פה זה פחות מעניין, לא נגעתי בזה, פחות מעניין. איזה theme אפשר לשים פה, day, night, וואו, איזה צבע, יואו. פשוט לשים נייט שזה שחור, אני אוהב את הצבע השחור כי גם יותר רגוע, צ'יל כזה. איזה עוד דברים מעניינים יש לנו פה. זה פחות מעניין, זה פחות מעניין, לא נגעתי בזה. וזה גם לא נגעתי, זה פחות מעניין. אוקיי, עוד משהו גם קטן בנוסף לכל הדברים האלה. זה מה שנקרא סטינגר, זה בעצם איך לעשות את החלק הזה של המעברים, שאתה עובר מדף לדף, איך לקבל איזשהו תמונה או משהו שזז. איך אפשר לעשות את זה? פשוט אנחנו הולכים לפה, קודם כל אפשר לרכוש מכל מיני אתרים או להוריד או לייצר או לעצב, מלא מקומות אפשר לעשות את זה, פשוט באים לפה, נראה את זה עוד פעם, הולכים לחלק הזה פה למטה, לוחצים על סטינגר, משנים את זה לסטינגר, אוקיי? אנחנו הולכים לפה, edit, בוחרים איזה סטינגר אנחנו רוצים וקוראים לו את השם, באיזה שם אנחנו רוצים, איזה מהירות, אם זה שזה יבוא למטה, יש פה המון המון הגדרות שאפשר לשחק פה, שיעבוד לפי פריימים, מספר פריימים, או שיעבור לפי מיליסקנדס, מה שבא לכם, אפשר פה לשים נגיד 10 שניות, 10 מיליסקנדס, סליחה, ואז אנחנו מפעילים את זה סתם, שמתי משהו מאוד, לא נראה טוב, אבל שתבין את הקונספט, את העיקרון, אני יודע שזה נראה ממש גרוע, אבל שתדעו שזה קיים, אפשר לשים כל מיני דברים זזים כאלה, ובאמת גם אפשר להשתגע, שתדעו שזה קיים, וזה נמצא בחלק הזה. חברים, אני יודע שהסרטון הזה היה די מעייף, די ארוך, אבל באמת היה חשוב להעביר לכם ולהסביר לכם כל דבר בסרטון הזה. מקווה באמת שלמדתם דבר אחד או שניים. יהיה בהמשך עוד סרט חלק שתיים, שהוא יותר מעמיק בדברים האחרים, מה שלא הספקתי לעבור עליהם. אם אהבתם את הסרטון, אשמח לדעת בתגובות, וגם אם לא, אשמח לדעת מה הייתם רוצים שאני אשפר פה, ואיזה דברים לא ברורים היו פה. אתם בלי שום קשר מוזמנים לשרת דיסקורד שלי, שם אני גם מעביר המון דברים, המון ידע. מי שרוצה מוזמן לבוא. שיהיה לכם אחלה של יום, פייס. Honestly, I don't know who the fuck to trust. Is he my friend or my foe? I'm a exit bro, yeah, she give me that claim as well. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays feel like no one understand me. I'm good at all this silly, I'm bought Bambi. Baby, see y'all the text.